בואו נראה את תמונת היום שלנו בבקשה. וזוהי תמונת היום שלנו. צה"ל, בדרך צה"ל מודיע, אנו מחזיקים בגופת 5 מחבלי הג'יהאד שנהרגו במנהרה. מחר עתירה לבג"ץ להחזרת ארגוני שמאל שביקשו להחזיר את הגופות. פליישמן, כן. עמדתך לפחות הנה, סוף כל סוף הצבא. עמדתי א' שמדובר פה בחמישה מכוערים, סדר גודל גלקטי. אחרי שעשינו את הביקורת על אחרי זה אני רוצה להגיד שהעתירה לבג"ץ היא לא מפתיעה אותנו, כי מדובר באנשים שמפלרטטים עם הבוגדנות וכל היתר הרבה זמן, אנשי הדלה, אבל זה שיש לחמישה מחבלים מתים שרצו לחפור מנהרה, לטבוח ילדים במיטות שלהם, זכות עמידה בבג"ץ. אני באמת לא מצליח להבין איך שופטי בג"ץ לא באו לאנשים האלה ואמרו, טוסו מבית המשפט ותביאו לנו גם הוצאות, למרות שלא קרה כלום. אנשים לא נלחמים בשביל המחבלים, אתה יודע. אז אם כן, לא, אבל בסדר. אני מבינה שאני הפכתי לנציגתו של יריב אופנהיימר, אבל סבבה, אני ארוס את זה. הם לא נלחמים על גופות של מחבלים מכוערים כהגדרתך, הם נלחמים על צביון של הארץ שלנו. יש סיכוי שהם סבורים שאם ישראל תהפוך לסוחרת גופות. כל פעם שאני רואה את האימג'ים של בעזה שם, אני רואה מחזיקים את הגופות של השהידים בלי כיסוי אפילו, וילדים מתים, אני נחרדת מתרבות מתעשיית המוות שלהם. אבל לשטח שלה, עומד משפעה לשטח. אולי הם חושבים שיהודים וישראלים לא צריכים להיות מתעשיית המוות. מה היית אומרת? אז רגע, שנייה. לא, אני אתן לכם לדבר. לא, יש דבר כזה צביעות. חברים, אני רוצה שאתה... אז מה את אומרת למשפחת גולדין ושאול? הם אומרים, תשמעו, החמאס משחק עם הגופות של הילדים שלנו ככלי מיקוח. למה לישראל אין את הזכות המוסרית להגיד לחמאס, חברים, אתם רוצים את הגופות הללו? נו את הגופות שלנו, של החיילים שלנו. אני רק הסברתי להתאמר על צביון. אז אני רק רוצה להסביר משהו על צביון. לא, אבל יש לך צביון. אנחנו לא סוחרי גופות, אף אחד מאיתנו לא עומד ברחוב עם זה, יש לנו סיטואציה שאנחנו רוצים להחזיר את הגופות של החיילים שלנו, וזה אחד הסרטים. וזה הזדמנות. אני אתחבר. אבל אתה שמי שלבג"ץ אין פה שום זכות עמידה בעניין הזה, זה נתון לממשלה, לכנסת, לצבא, מה בכלל הצבא בעניין הזה? הוא בכלל לא קשור בכלל, זה אך ורק נתון לדרג שעוסק בעניין הזה. אבל לגופו של דבר, אני לא חושב שלחמאס זה בכלל מזיז. אם הגופות נמצאות אצלו, או שהגופות קבורות פה בארץ. עובדה שהם רצו לחלץ אותה. מזיז להם. בואו נפסיק עם הלא מזיז לחמאס, וזה לא מפריע להם. בן גביר, בן גביר. בואו נפסיק עם הלא מזיז להם, זה מאוד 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 מזיז להם. אני רוצה להגיד לכם, אני הייתי שמח מאושר. פעם ראשונה שמעתי את צה"ל אומרים, אנחנו מחזיקים בגופות, איזה יופי, איזה פעם ראשונה לשמוע, את צה"ל אומר מה שהוא צריך לומר. ואני לצערי רק הפסימיות שלי מתחילה ונגמרת בבית המשפט העליון. עוד בית המשפט העליון מסוגל להחזיר להם ולגרום לנו להפסד טקטי, אסטרטגי ואידיאולוגי. בג"ץ לא יתערב בזה. הלוואי. והשאלה היא אחת, אני יודע, דעתי בסופו של דבר, תהיה פה מעורבות מצרית, וישראל תצטרך לשלם עוד מעבר לגופות האלה. טוב, אנחנו נהיה חכמים יותר אחרי החלטת בג"ץ. ולכן אנחנו נמשיך, כי מה שבג"ץ, בג"ץ, ומה שהפטריוטים, פטריוטים.